1, 2, 1, 2, שומעים? שומעים? ניר ונילי היקרים, ראינו שהחופה עברה לכם מהר מדי, ושמרוב התרגשות לא ראיתם מה היה שם בכלל. חוץ מזה, שמנו לב שחלק מהאורחים הגיעו באיחור, והצלם הסתיר לממה את שבירת הכוס. אז לקחנו אחריות, ניגשנו לצלם ואמרנו לו, עזרא בחייאת, בוא נראה לכולם את החופה, שיראו מה באמת היה שם. פנחסי, אתה עושה פליי? כן, עכשיו, תלחץ, תלחץ. ידעתי שהוא ירושלמי, אבל היא לא אמרה לי שיש לו חברים בלה פמיליה. וואי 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 וואי, אלה לוקחים לי את הזמן, חבר'ה, בואו נגלגז את זה, קדימה, קדימה, בואו נזרף את העסק, למה יש לי עוד שעה חופה בנהריה. מי הוא חושב שהוא? אלן דלון? אולם? מה פתאום אולם? מי עושה חתונה בעולם? או גן, או חצר, או חווה, או אגם. ביפה? מה פתאום ביפה? מי עושה ביפה? רק בהגשה. בימינו היו מתחתנים בבית של ההורים. תראה מה נהיה היום. איזה מזל שההורים לא התערבו בכלל בארגון של החתונה. אני? למה שאני אתערב? זה החתונה שלו. אני רק האמא. מה אכפת לי שתהיה הגשה או ביפה? נכון, אבל רק לא הגשה. מי עושה חתונה עם הגשה? ואני שאלתי את ליסה, ליסה, מה את היית עושה? כן, ליסה, מה את היית עושה? אני הייתי מתחתנת יותר קרוב לתל אביב. לא יודעת למה גררתם את כולם לפה. אתם יודעים שאנחנו באמצע החופה, נכון? אולי קצת כבוד למעמד? עד שלוקחים לנו את יעלי? אריה, זו נילי. באמת? ברוך שפטרנו. את רוצה לומר משהו? נילי רוצה לומר לכולם שהיא מודה לכולם שבאתם. תראו איך ניר מתרגש, מסכן, מזיע מבית השחי. זה באמת מרגש. כמה חבל שג'ימי לא זכה להגיע לרגע הזה. כל כך אהב את ניר. אני לא מבינה מה כולם מתרגשים מחתונה. תכלס היא צודקת. אם דובי גל נשוי, גם תורי יגיע. כשאני חושב על זה, אם סי אימן הייתה מתחתנת עם דני רופ, היא הייתה נקראת סי רופ. איזה בעל גאון יש לי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה בישראל. מה זה בכלל? גולגוז? מה זה בכלל גולגוז? לא, זה לא גולגוז, זה גולגוז. זה לא גולגוז ולא גולגוז, זה בכלל גולגוז. מסכנה, עד שהשתחררה מהגולגוז, קיבלה זריפי. למרות שפעם הייתי בחתונה באולם, והיה ממש יפה. Zannedersen bulaşık makinesini boşaltmayı unuttum. זה מה שמטריד אותך? אני חושב, נראה לי שאני שכחתי את המפתחות באוטו. Bu nereden Türkçe konuşmasını biliyor? לא להתרגש, לא להתרגש, לא להתרגש. שבור את הכוס, כמו שלימדתי אותך. הוא לא ישבור. בטח שישבור. לא ישבור. רוצה להתערב על זה? האמת יש מצב שהוא שובר. אבל מרגע שהוא ישבור, הוא יבין מה זה, שברת, שילמת. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרך. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מה זה הסרט הדבילי הזה שעשו החברים של החתן והכלה? זאת הפעם הראשונה שאני רואה סרט של החברים, שהחברים לא משתתפים בו בכלל. נו, זה מה זה שקוף, לא הבנת? אין להם חברים. הם הפיקו את זה לעצמם כדי שכולם יחשבו שיש להם חברים מגניבים. אז מי החברים האלה שהעבירו את הגביע המטופש הזה? נראה לך שהחברים המגניבים האלו מסוגלים לעשות משהו בכלל? תכלס. אני נעמד